סחבי אותה, טליה, טליה, בואי תסחבי עוד קצת. מה את עושה, טליה? שמה את הסמרטוט? כל הכבוד! בואי, טליה, בואי תסחבי אותה. בואי תסחבי אותה. כל הכבוד, איזה ילדות מקסימות. לאן את הולכת עכשיו, טליה? בואי. זהו, לא קרוב לבוני. טוב, עוד הפעם, תעשי לה סיבוב. כל הכבוד! מה? מה לעשות לה? מה לעשות? כן? טוב. מה, לצלם גם את בוני? בוני לא, אתם יותר חשובות. הנה את האלוש. איזה חיוך! איי איי איי! כן? יאללה, תסחבי אותה. ממה את מפחדת? תעשי לה ענן, טליה, בואי תעשי לה ענן. יאללה, תמשיכי. זהו, טליה. זהו, לא קרוב לבוני. בואי, תביא אותה. אני לא יכולה. טוב, אז אני אביא אותה.